איך ההתמודדות במצב כזה מעבר ללהסתדר, כלומר בשביל כן לחנך? שיתפתי, אני משקיע באנשים. נכון. אז דבר ראשון, ממקום של בהירות, ישבת ודיברת איתם? דיברתם על הנושא? ומה דיברתם? על מה? תני דוגמה. מה? הסברתי לה שלי זה מאוד מפריע, ובגלל זה אני מסדרת. לא, זה בעיה כבר. כי אם היא, אם היא, לך זה מאוד מפריע, זה אומר את רוצה שהיא תרצה אותך. אז הפעולות שלה בעצם אחראיות לאיך שאת מרגישה. בלי לשים לב, אנחנו שותלים לילד להיות אחראי על הרגשות של אמא ואבא. זה לא אחריות שלהם. כן, זה שזה מפריע לך, יש לך לעבוד עם הרעיונות שמפריעים לך, זה לא היא. כי בעצם... זה לא לעבוד איתה, ביחד. זה להגיד, תשני את התנהגות שלך בשבילי. מי, מה, זה לא התפקיד שלה. לשנות את ההתנהגות שלה בשבילך. זה התפקיד שלה בינה לבין עצמה, נכון? פה אנחנו חייבים לעשות סדר. בוא נחזור, איך, מה הדבר שמפריע לך? כביכול הבלגן, אבל זה גם יושב על כל מיני אמונות, אני לא אמורה לעשות את זה אחריה, היא לא מעריכה אותי מספיק, זה יושב על הרבה... אותם צריך לחקור, בואו נשאר עם הבלגן. אז איך תשתפי אותה? עכשיו ביחד תסתכלו על הדבר הזה. היא בכלל שמה לב שזה מבולגן? לא. זה רק נעליים, פיט, עיפרון, קלמר, וזה לא סומך. לא, אוקיי, זה סתם היה בציניות, אוקיי, היא כן, לא סבלת. כן, יכול להיות. זה נעליים, אז זה לעשות סדר בכלל מה זה מסודר בשבילה. וזה מה זה מסודר בשבילה. אם אתם לא תעבדו ביחד ולא תסתכלו על זה, לך זה ברור מה זה מסודר, לה יש רעיון אחר מה זה מסודר, שני הרעיונות האלה לא נפגשים, עכשיו גם אם אני אגיד, זה ממש מפריע לי מה שאת עושה, היא לא יודעת אפילו מה לשנות. אין לה שום נקודת ייחוס, רפרנס, מה לשנות. כזה, יש ללכת ולפגוש, להתחיל לפגוש מי מולי, מי נמצא, מה הוא רואה ומה הוא לא רואה. אז לבוא ולהבין בכלל מה זה בשבילה מסודר. בכלל, האם היא מזהה שזה לא מסודר? בזמן שאת, נקודת זמן, שאת רואה שבשבילך זה בלגן, תשבו, תסתכלו על זה ביחד. לא כי את הולכת ללמד אותה, כי את רוצה להסתכל ביחד ולראות, לשתף איך את תופסת את זה, ואיך לראות איך היא תופסת את זה. ולא בגלל שאת הולכת, שהיא תשנה משהו. יכול להיות שאת תמשיכי לסדר אחריה, כי את רוצה לסדר את זה. רק לפחות בהיר לשתיכן, ויהיה בהיר לה שזה בכלל מבולגן, שלה זה מבחינת המסודר. אז רגע, יש בהירות או זה? זה כמו, אני חושב שיש בתוכי ועם אנשים פה. כשאנשים שמים מפתחות או טלפון על השיש, אני מזמין אותם ומבקש מהם לשים את זה במקום אחר, כי שם זה אוכל. וטלפון משנה ויברציה למים. יש בקבוקי מים או כל מיני דברים, התדר שלהם משתנה. מישהו אחר לא זה, לא מזהה, אז הוא בשבילו זה הכל אותו דבר. כשאני לא בתגובה אם זה קורה, אני מבין שאדם לא ער ולא שם לב, אני יכול לבקש. אם הוא ירצה לדעת מה הסיבה שאני מבקש את זה, אני אסביר לו. כי אם אני מבקש משהו, יש סיבה לזה. לפעמים סיבה היא סתם סיבה, כמו שהחוניות לא ייכנסו בשביל שלא יהיה מגרש חניה לשכנים. כן?
ולא להיכנס עם נעליים ולהשאיר אותם, זה לא להכניס את האנרגיה מהרחוב לתוך הבית. ומה שקורה כשמישהו יחף, או אם אני הולך יחף בחוץ, ואני בא הנה כי הלכתי יחף, יש לי לשטוף את הרגליים בחוץ, כי זה היה הנעליים שלי באותו רגע. לשטוף את הרגליים, בטח שאני לא אכניס את האנרגיה שלה בחוץ, פנימה. זה שאני או מישהו אחר לא ער לזה, זה אלפי שנים הם היו ערים לזה. כל התרבויות, הם היו הולכים יחפים, הם שופכים רגליים לפני שהם נכנסים לכל חלל, לכל מקום. שהיא לא להביא את האנרגיה שלה בחוץ, פנימה, עזבו לכלוך ואנרגיה. אחד הדברים שהכי מלוכלכים זה רצפה, יותר מהאסלה בפנים. אנשים לא יודעים את זה בכלל. גם במסעדות וכל המקומות, המקומות שהם הכי, הכי מתונפים והכי הרבה חיידקים, זה הרצפה, רבותיי. היא האדמה סופגת הכל? אז האדמה מילא, הרבה פעמים לא הולכים רק על האדמה, נכון? כביש, המדרכות, כן. אנחנו דורכים. אז אלפי שנים, מי שלא שם לב לזה, הוא בכלל לא מזהה שמשהו אנרגטי קורה כשזה נכנס. לא סתם אני לא נוגע ומחבק אנשים. אתה לא נוגע ומחבק אנשים? כי ממש אין לי שום עניין בזה. אני נגעתי בה? לא, אבל אם נהיה 10 ימים ברצוי, זה יכול להיות שניפרד בחיבוק, לא? היא סביר להניח שלא. יכול להיות, רק סביר להניח שלא, אני לא יודע. יש כאלה קופצים עליי ומחבקים אותי, מה אני אעשה? אז הם קפצו עליי וחילקו אותי. אני לא בתגובה לזה. רק אין לי בחירה, זה לא דבר שאני... כי מה? כי... אתה מגן על עצמך מפני אנרגיה... מה פתאום? איזה מגן? שום מגן. אנרגיה מסורה אחרת? לא. פעם הייתי מחבק. נכון, פעם... מחבק, מלמד את האנשים לחבק, חיבוקים קבוצתיים. רק ברגע שנתקלתי באיזה אדם שיצב לי תשומת הלב. לקחתי את זה פנימה, התחלתי להתבונן על זה, ולאט לאט... שיניתי את הרגל, זה רק הרגל. אבל כל דבר במידה. רגע, אבל למה שיניתי את הרגל? למה זה הכל מאחורי זה? למה זה קיצוניות? אבל מה עומד מאחורי זה? מה הדתיים, קיצוניות? הכל זה אנרגיות. נכון? הכל זה אנרגיה. בלי לשים לב מתערבבות אנרגיות. גם במגע וגם בלי מגע מתערבבות אנרגיות. אז מה הסיבה, חוץ משאתה רוצה משהו, לגעת אחד לשני? מה הסיבה חוץ משהו? אתה רוצה משהו. או שיש לך צורך או הרגל. תראו, כשאתם שותים תה עם סוכר, זה נראה לכם obvious, נכון? לא. כששתיתם, מישהו שתה פה משהו? כששתיתם חלב והפסקתם. לפני שהפסקתם זה היה לכם בהיר. למה? זה קיצוני להפסיק לשתות חלב. אבל ברגע שהפסקתם ותכניסו את זה לגוף, אתם תראו שמשהו אחר קורה, שלא יכלתם לזהות. עד שלא הפסקתם. זו התשובה היחידה שאני יכול לתת בלי לתת להכניס לכם רעיונות לראש. כי אני לא חושב שזה גם מתאים וזה נדרש. אני רק רואה שזה משהו שנתקלתי ובחנתי, ולא נראה לי שאני אחזור לחבק אנשים או לגעת. לא, לא נראה לי, אני לא יכול לדעת. רצון בתוכי נשאר לזה. בעבר זה היה מאוד חשוב לי, וגם בהתחלה, כשהפסקתי, היה לי מאוד מוזר, כי לפני זה הייתי מחבק את האנשים, או היו מחבקים אותי, או... אז
אתה מרגיש חופשי, אני מגע ולחבק, שגם שם... לא, אין לי צהן לי שום צורך לחבק ולגעת באף אחד. אנחנו רק בזוגיות. אין לי גם צורך. כשזה קורה, זה קורה. אין לי צורך. אם אתם לא בטוחים, אתם יכולים לישון. טלפון עם סלולרי? היא לא יודעת, הרי זה ביני לבין עצמי. טלפון עם סלולרי משפיעים על הוויברציה של המים? זאת אומרת, שהיא מחוץ לגמרי למטבח? בטח. אתה מבחין? הניסוי שלו זה עם, נדמה לי, עם לברך או... אם תסתכלו, יש סרטון על מים. הם מראים את זה בגרמניה, הם מסתכלים וחוקרים את המים. ביפן. בוודאית הם גם... שם בסרטון זה הוא מראה איך זה משפיע על המים והצמח בתוך המים ועל חסות. מים יש להם זיכרון. למוזיקה. למסרולרים כאילו שיהיו רחוק מהמטבח ומה... ומהמיטה שלך. לא, זה אני מכין בזה. זה גם קומקומים חשמליים, עדיף לא להבטיח מים בהם. אם אנחנו בעניינים האלו, אתה יכול לתת באמת את ההמלצות של ההתחלה של הניקוי? הניקוי טוב. מזונה? מערכת ניקוי.